שלום, אני לא שומעת, או אני תכף אעשה אותך קו-הוסט, רגע. אוקיי, משה, אני לא שומעת אותך, אבל אתה עכשיו הקו-הוסט. מיכל? כן. שלום, שלום. שמי חווה דורון. אני כן. באה מווסטר, מסצ'וסטס בארצות הברית, ובקהילה שם יש שני נשים עם השם פרם. ואני צריכה להגיד שהצורת הראש שלך והפנים שלך הם מאוד דומים לנשים האלה. מעניין, אני ממש לא, אני לא מכירה קרובים שם, יש לי בת דודה בבוסטון. אז יכול להיות שהיא בקשר איתם. לא יודעת, היא שינתה את השם לאפרת. היא הולכת, היא משתמשת בשם משפחה אפרת. כן, אבל באמת, טוב, לא יודעת, אנחנו... אני אהיה שם בקרוב. כן. ואני אנסה, יש לי חברה שאולי יודעת איפה הנשים האלה נמצאות, אני לא ראיתי אותם מאז שסיימתי תיכון. אבל היא בקשר עם הרבה אנשים, היא גרה במסצ'וסטס, אם אני אספר לה שראיתי מישהו בשם פרם שדומה בדיוק ל... טוב. זה מפליא, זה באמת נעים. אז זה... אוקיי, מיכל, אני לא במיוט עכשיו. אני מקשיב ואני יכול לדבר גם כן. אבל את רוצה להשתיק את האנשים ש... כן, בזמן שאני מדברת, כי זה אחרי זה, זה מפריע, כן. אז אני אעשה מיוט אוף, מתי שאת מבקשת. בסדר, בסדר, אני... או, את יכולה גם כן, אבל בסדר, אני רוצה להכיר ללב. כן, כן. אז אני אעשה, אני אנסה לעשות שר. רגע, או, הנה, בסדר. עשיתי. טוב, יש לנו עוד כמה דקות, ובסדר. אני רואה שיש אופציה של enable waiting room. את רוצה שאנשים יהיו ב-waiting room או שהם ייכנסו בעצמם? לא, הם יכולים להיכנס בעצמם, זה בסדר. כן, זה מקל על התהליך. אני מקווה, אני לא חושב שיהיו חאקרים, אבל אפשר לדעת. כן, זה היה לפני שנה וחצי בערך, זה היה משהו נוראי באמת, אני זוכרת. כן. בסדר. איפה אתה נמצא, משה? אני בירושלים, בבית. אני בכפר סבא, כן. אני פעם גרתי בכפר סבא ברחוב ירושלים. אז אתה הייתי בירושלים. כן, כן. אז היה לפני 40 שנה. כן. אני אעשה ככה. לסנא. קצת חשוב.
נחכה עוד כמה דקות. בסדר. בסדר, כן. יש הרבה זמן. טוב, אני סקרנית מאיפה אנשים מגיעים, אז הריאט, אני יודעת שאת מסצ'וסטס, אבל מאיפה, אולי אנשים רוצים להגיד מאיפה הם? סליחה, אני בעצם מראשון לציון. במקור. במקור, אני מסצ'וסטס. במקור את ממסצ'וסטס, הבנתי, סליחה. בסדר. יש עוד מישהו ש... באר שבע, יפה. אז בינתיים כולם מהארץ. טוב. אני רואה שנכנסה עוד מישהי. טוב. נכון. חכה עוד דקה.
טוב, אני מציעה שנתחיל. בסדר, אז משה, אם אתה יכול רק להשתיק את כולם. כן, בסדר. עשיתי. סליחה. אוקיי, שומעים אותי? שומעים אותי טוב בלי הד או משהו? בסדר, אוקיי. אז אני רוצה להודות למארגני יום העיון, התנועה המסורתית ומדרשת שכטר, והכותרת של ההרצאה היא עדותה של נאוה שען לשרוד כשחקנית בפראג, טרזין וישראל. אוקיי. לפני 25 שנה הכרתי את השחקנית נאוה שען במהלך תרגום ספרה להיות שחקנית לאנגלית. זהו הספר וזה התרגום שלי. זו הסיבה שאני התוודעתי לסיפור שלה ולשחקנית עצמה. היכרותי איתה ועם סיפורה השאירו בי רושם עמוק, ומאז אני מרצה על ספרה במסגרות שונות בישראל ובארצות הברית, בעברית ובאנגלית, ובשנים האחרונות הרציתי עליה במסגרת המיזם זיכרון בסלון. נאוה שען נולדה בשם ולסטה שונובה בצ'כוסלובקיה ב-1919, והכינוי שלה היה ווה, בקיצור. ופה הסופרת נאוה סמל זכרה לברכה, שהיה לה קשר לנאוה שען בגלל הנושא המשותף לשתיהן, השואה. נאוה שען הייתה ניצולת שואה ונאוה סמל הייתה הדור שני, וכמובן היה להן את אותו השם. וככה נאוה סמל כותבת באתר שלה תחת הכותרת נאוה כפולת השמות. זה מבוא לספר להיות שחקנית. נאוה שען ואני חלקנו את אותו שם. אני זוכרת את תגובתי המשתאה כשהציגה את עצמה בפנה יום אחד בחיפה באמצע שנות ה-80. למרות פער הגילים נוצר בינינו קשר מיידי. היא הייתה הנאוה המבוגרת ביותר שהכרתי מימיי, שכן השם הזה אפיין נשים צבריות בנות דור הישראלים הראשונים. כן, נאוה זאת מילת מחמאה בעברית צחה וציטוט משיר השירים, שחורה אני ונבה מבנות ירושלים. בסקרנותי הידועה מיהרתי לגרד את הציפוי הישראלי, ועד מהרה נתגלה שמה המקורי ווה. ארכיאולוגיית השמות בישראל ממחישה את הקונפליקט הזהותי ואת המטוטלת הנעה בין עבר ועתיד. הישראליות בחרה במופגן בשמות עבריים, ובמיוחד באלה בעלי זיקה למקרא ולעצמאות היהודית הקדומה. בכך הפנתה עורף לגלות, לזוועות השואה ולקיום היהודי העגום שקדם לציונות ולמדינת ישראל. הישראליות החדשה ביקשה חלון הזדמנויות חף מעבר קודר ומעיק, ופניה היו נשואות אל העתיד. ווה, השם הצפין עולם אבוד וחיבר מיידית אל שרשרת של שמות אחרים, נשאי זיכרון ואובדן, השמות האלו הם פראג, טרזין ובמובן מסוים אושוויץ. ומה שוולסטה שונובה עשתה כשהיא הגיעה לארץ ישראל היה לשנות את שמה לנאוה שען ולנסות למחוק את העבר ולהתחיל מחדש. וולסטה שונובה נולדה ב-1919, שנה לאחר הכרזת עצמאותה של צ'כוסלובקיה. השם ולסטה פירושו בצ'כית מולדת, ושם זה ביטא את נאמנותם הפטריוטית של הוריה לצ'כוסלובקיה. הוריה של ולסטה או ווה היו אתאיסטים וראו את עצמם כצ'כים לכל דבר. ולסטה ושלושת אחיותיה, ז'ופקה, אנצ'ה ומריאנקה, גדלו ללא שום קשר ליהדות או לקהילה היהודית בפראג. ווה ידעה שהיא רוצה להיות שחקנית מאז שזכרה את עצמה, ודיאלוג עם אמא בילדותה ממחיש זאת.
היא נשארה נאמנה למוטו זה כל חייה. Okay. אמא, כשאהיה גדולה, אהיה שחקנית בתיאטרון. אבא בוודאי התנגד, הוא רוצה שתלמדי רפואה. לא רוצה להיות רופאה, אהיה שחקנית. ומה אם לא תצליחי ולא תוכלי לשחק אותם התפקידים הנהדרים שמהם את כל כך מתלהבת? לא חשוב, אהיה שחקנית, גם אם רק יתנו לי לעבור את הבמה ולנפנף במטפחת. כן? כעבור שנים, אחרי עשרות תפקידים גדולים וגדולים פחות, ואחרי אכזבות ומשברים בתיאטרון, תמיד חזרתי לאותו רעיון. העיקר להיות בתיאטרון, להשתייך אליו, גם אם רק ייתנו לי לעבור את הבמה ולנפנף במטפחת. כן. ב-1938 יש לבבה חוזה מקצועי בתיאטרון העירוני בפראג, והיא לומדת תיאטרון באוניברסיטה. כאן אנחנו רואים אותה בהצגה בשם חלומו של ג'יורג'י, לצד השחקן הצ'כי רודולף חרושינסקי. השחקן הזה, אחר כך הייתה לו קריירה מזהירה בתיאטרון, בקולנוע ובטלוויזיה, וואבה נראית לידו צ'כית עם תמונה, עם תלבושת של בת כפר, אבל משהו שונה אצלה, היא יהודייה. ב-1938 היא לכאורה השיגה התארות מוחלטת בתרבות ובחברה הצ'כית, היא גם מאורסת לבחור צ'כי, לא יהודי, והם מתכוננים להתחתן. ואז הכיבוש הנאצי של צ'כוסלובקיה חשף את וואבה לעובדת היותה יהודייה לראשונה בחייה. הארוס שנכנע ללחצי הוריו, ביטל את האירוסין וניתק איתה את הקשר. היא פוטרה מהתיאטרון, סולקה מהאוניברסיטה, וכיהודיה נאסר עליה אפילו להיכנס לתיאטרון כצופה. אבל היא לא הייתה מודעת לסכנה ומוטרדת רק איך תוכל להמשיך לשחק. היא מצאה כמה פתרונות. בהתחלה היא שיחקה בתיאטרון נודד ברחבי צ'כוסלובקיה, שלמנהל לא היה אכפת שהיא יהודיה, אבל אז שחקנית אחרת בלהקה שרצתה את התפקידים שלה, הלשינה עליה לגסטאפו, והיא הספיקה לברוח בזמן וחזרה לפראג. אחר כך בפראג היא מצאה תיאטרון בובות, שבו היא שיחקה מאחורי הבמה. וגם המנהל ידע שהיא יהודיה, אבל הוא אמר, החוק אוסר על יהודים לשחק על הבמה, אבל הוא לא אומר שום דבר לגבי לעמוד מאחורי הבמה ולדבר בקול של הבובות. אבל אחרי כמה זמן, גם כן מישהו הלשין לגסטאפו, והמנהל נאלץ לפטר אותה. ואותו מנהל גם הושמץ על ידי הצ'כים, אז אתה נותן עבודה ליהודיה במקום לצ'כים כמונו. טוב, בלית ברירה, האופציה היחידה שנשארה לבבה כדי לשחק במסגרת החוק הייתה להופיע בדירות של יהודים כמוה. אותם יהודים שאהבו תיאטרון והיו להם דירות גדולות מספיק, פתחו את הסלון לכל מי שרצה לבוא, ו הזמינו שחקנים שיוכלו להופיע בהצגות יחיד או הצגות עם צוות קטן, ובבה התחילה להופיע בהצגת היחיד כל אנוש. ההצגה מספרת את סיפורה של אישה שהאהוב שלה נטש אותה, והיא מדברת איתו בטלפון, זו השיחה האחרונה, והיא מתחננת עליו שיחזור, היא מביאה את כל כאבה על כך שהוא נטש אותה, ובאופן זה בבה באמת ביטאה את הרגשות שלה על כך שהארוס שלה התנהג איתה באותו אופן. וכאן בבה הייתה שונה מהוריה ומשלושת אחיותיה, שהמשיכו להזדהות כצ'כים, שראו את הכיבוש הגרמני כמשהו זמני, ולא התחברו מחדש לזהות היהודית שלהם. ובזכות זה שהיא הייתה שחקנית,
היא התחברה מחדש אל הקהילה היהודית, אל הזהות היהודית שלה ולקהילה היהודית. והיא מתארת איך יום אחד הזמינו אותה להופיע בבית של איזה קומונה ציונית, והיא מתארת את זה ככה. באחד הערבים שהופעתי בהם עם כל אנוש, הציע לי צופה אחד סטודנט לרפואה להופיע בדירה של קומונה של ציונים. הוא ניסה להסביר לי מה זה, אבל לא היה לי מושג. גם לא הבנתי למה הצגה צריכה להיערך דווקא ביום שישי בערב. אבל זה ערב שבת, הוא אמר, בעברית. וזו הייתה הפעם הראשונה שהיא שמעה מילים בעברית. טוב, היא באה, ושם היה גם השליח מארץ ישראל, זאב שק, ואחרי ההצגה היא הייתה צריכה ללום שמה, בגלל העוצר, ליהודים היה אסור להיות ברחוב אחרי השעה 8, והיא מספרת, ישבנו עד או עד בוקר, זאב שק התחיל לספר לי על יהודים, על פלסטינה, על תיאודור הרצל, הקיבוצים, על תנועות הנוער, ודבר אחד החלטתי באותו לילה, אתחיל ללמוד את ההיסטוריה של העם היהודי. אם נקבע שאני יהודייה, לפחות עדה על יהדות. אוקיי? בכל זמן פנוי הלכתי לבקר את החברים בקומונה וללמוד מהם. אחרי שקראתי את התנ"ך בצ'כית ואת ספרי הרצל אחד העם והאוטו-אמנציפציה של פינסקר בגרמנית, כי היא ידעה גרמנית, הגיעה העת ללמוד עברית. למדתי לבד לפי ספר לימוד עברית גרמנית. ולמה עם גרמנית? כי ספר לימוד עברית בצ'כית לא היה קיים. למדתי בלילות. לילה אחד קם אבי משנתו, ראה אור ונכנס, ניגש לשולחן וראה אותי עם ספר לימוד של השפה העברית. הוא נתן לי סטירת לחי, המכה הראשונה שספגתי ממנו בחיי. לנו קשה להבין את זה, אבל היא מסבירה שאביה הזדהה כצ'כי וחינך אותה ואת אחיותיה להיות צ'כיות, וזה היה בשבילו אלבון עצום שהיא פתאום נוטשת, בוגדת בזהות הצ'כית של המשפחה. היא כותבת, עולמו של אבי התמוטט באותו רגע, את כל חייו הקדיש לחיסול יהדותו, הוא דגל בהתבוללות מלאה, בעיניו היהדות הייתה דת כמו כל דת אחרת. מכיוון שהוא ואימי היו אתאיסטים, הם מחקו את עצמם מהקהילה היהודית, נישאו בנישואים אזרחיים, וגם בתעודת הלידה שלי היה כתוב לאום צ'כי, דת בלי דת, ופתאום אני לומדת עברית. זו הייתה הטרגדיה של אבא שלי, הדבר פגע בו עמוק. משפטו, ועכשיו הולכת קצת קדימה, משפטו האחרון, לפני שנשלח מטרזין בטרנספורט לאושוויץ היה, ובה, הזווי את הרעיון עם פלסטינה, מקומך בצ'כיה, על הבמה הצ'כית. עד הרגע האחרון הוא האמין בכך שהוא צ'כי ולא יהודי. והיא מתארת שגם יש תיעוד של יהודים צ'כים שצעדו לתאי הגזים כשהם שרים את ההמנון הצ'כי, והיא מניחה שהוריה היו ביניהם. באחת ההופעות בדירה של יהודי, היא פגשה צ'כי בשם הוברט הרמן. הוא לא היה יהודי, אבל היו לו חברים יהודים, הוא מאוד התנגד למה שהגרמנים עושים בפראג, והוא התחיל לחזר אחרי ובה. כשהיא הסבירה לו שהוא לא יכול ללכת איתה ברחוב, כי היא עונדת את הטלאי הצהוב, הוא אמר, אז אני אענוד טלאי צהוב, והוא התחיל ללכת איתה עם הטלאי הצהוב. אבל הקשר ביניהם הסתיים כאשר ובה וכל משפחתה גורשו לטרזין. הם נשלחו ב-1941, ההורים ושלוש מן הבנות. הבת הבכורה ז'ופקה התחתנה עם צ'כי לא יהודי, והוא, היו לו קשרים, הוא הצליח להגן עליה מהגירוש, אבל היא גם התכחשה למשפחה וליהדות שלה, והקשר איתה נותק גם אחרי המלחמה. היא לא רצתה להיות בקשר איתה, ובבה לא רצתה להיות בקשר איתה אחרי שהיא התנהגה באופן כזה. הגעתה של בבה לטרזין הייתה משמעותית לפעילות התיאטרלית במחנה.
כפי שכותבת רות בונדי בספרה אדלשטיין נגד הזמן, היה מחסור בטקסטים ספרותיים, ולכן ההופעות הראשונות בטרזין היו מחזות בני מערכה אחת של צ'כוב, שבבה שונובה זכרה אותם בעל פה. אוקיי? וכאן, כפי שאולי ידוע לכם, טרזין שנמצאת עיר שנמצאת לא רחוק מפראג, הוקמה כמחנה ריכוז לראווה על מנת להונות את הצלב האדום ואת העולם, ולהראות שהנה היהודים שנשלחים למחנות בעצם משוקנים בבתים, ויש להם חיי תרבות וחיי חברה, וכמובן שהיה צריך לבוא הצלב האדום, אז תקנו וסידו וצבעו כדי שהמחנה יקבל באמת את הצורה של עיר, עיר יפה, אבל בסך הכל זה היה מחנה ריכוז, ואנשים היו אסירים, היו משהו כמו שמונה אנשים בחדר קטן או יותר, ואחד הדברים שהחזיק את האנשים מבחינה רוחנית היה הפעילות התרבותית. וכאן ככה כותבת ואווה, בהגיעי לטרזי ניסיתי מיד להופיע, להגיש ערב קריאה, להציג מחזה אחיד. מתוך התחושה אני מוכרחה לשחק. פרט לתיאטרון לא עניין אותי דבר. הטרגדיה של גירושנו למחנה הריכוז הצטמצמה לאסון אישי. הגרמנים אסרו עליי לשחק בתיאטרון. גזלו ממני את התיאטרון. בלי התיאטרון אינני יכולה ואינני רוצה לחיות, ולכן עליי לשחק. לא נתתי את דעתי על חשיבותו של מזון רוחני לצרכן האומנות הכלוא במחנה, עד לאותו רגע בו ראיתי במו עיניי כיצד אנשים משלמים בלחם או מרגרינה עבור כרטיס להצגה. הם היו צריכים כרטיסים כי לא היה מקום לכולם לשבת באיזה חדר או באיזה עליית גג או מרתף כדי להופיע. אוקיי, רק אז הבנתי מה אני עושה. אם אדם פה במחנה מוכן לתת לחם כדי לראות אותי משחקת, כנראה יש לתיאטרון חשיבות. וכאן היא כתבה יומן כשהיא הייתה בטרזין, וזה קטע מתוך היומן מ-1942, והיא כותבת כאן על הפסנתרן גדעון קליין, שהיה פסנתרן שניבאו לו קריירה מזהירה, והיא כותבת כך, ברגעים כאלה מתברר לי שאומנות מוכרחה להיווצר, שאומן אמיתי מוכרח ליצור בכל התנאים. בבית ספר לשעבר, בבניין ישן מאוד, בעליית הגג, בפינה נידחת, נמצא פסנתר. ביתר דיוק, משהו שפעם היה פסנתר, והנה נמצאו גברים בעלי יכולת, אשר תקנו את שבר הכלי הזה, העמידו אותו על בולי עץ, אחר כך אפילו מצאו דבשה והרכיבו אותה. בעליית הגג חושך מוחלט. רק נרות שהועמדו בקצות הפסנתר, מאירים את פניו המשולהבות של גדעון קליין. הוא מנגן. הוא מודע לכך איזו מתנה היא המוזיקה, איזו מתנה מפתיעה היא הפסנתר הזה שהשתוקק לו כמה חודשים. כל האשנבים נסגרו ונסתמו כדי שלא יישמע צליל בחוץ. אנחנו, כמה מידידיו של גדעון, יושבים על הרצפה סביב הפסנתר. הזיעה נוטפת מגופנו, כל המעמד הזה הוא יותר מאולם קונצרטים. זו גאולה באמצעות האומנות. ועכשיו, אי אפשר אבל להתעלם מהמציאות של מחנה הריכוז והמשלוחים הולכים ונשנים לאושוויץ, להשמדה. ונבה יודעת את אחריתם של האומנים, של כולם. גדעון היה גאון מוזיקלי וכבר באקדמיה בפראג, הוקירו אותו כולם, ניבאו לו קריירה של פסנתר עולמי. הוא היה בן 26 במותו. והוא נשלח לאושוויץ ונספה. וכך, אוקיי, אבל למרות הכל, מה שאפיין את הפעילות התיאטרלית בטרזין היה המוטו, כל ז'אנר מלבד הטרגדיה.
יש לנו את הטרגדיה, יש לנו פה במציאות, בתיאטרון אנחנו רוצים קומדיה, דרמה, רומנטיקה, קברט, אבל לא טרגדיה. וזאת, בעצם זה, הפוסטר זה פוסטר לכל אנוש, אותה הצגה שבבה ממשיכה להציג אותה גם בטרזין, וקשה להאמין שמישהו צייר את זה במחנה ריכוז, היא יושבת עם חלוק ורוד, מחייכת, ככה, בניחותה, עם הטלפון הזה, וזה מה שאנשים חיפשו, לא בדיוק בריחה מהמציאות, אלא התעלות עליה. ובבה, מלבד לשחק, בבה גם ביימה הצגות, משום שלמשל היה במאי צ'כי שהגיע לטרזין, אבל אחרי כמה זמן גרשו אותו לאושוויץ, והיא בימה הצגה בשם הקבר ב-1943, והנה השם שלה, וי שונובה, כן, זה השם שלה. אוקיי. עכשיו היא גם ביימה והשתתפה בהצגות לילדים. היו ילדים בטרזין שנשלחו עם המשפחות שלהם, והם גרו בבית ילדים וניסו לתת להם פעילויות עד כמה שאפשר, וגם לנהל שיעורים כמו בבית ספר. ואחת ההצגות שהעלו, שבבה ביימה, נקראת הגחליליות, או ברוצ'י בצ'כית, על פי זה סיפור עם צ'כי על גחליליות, וכאן שוב אנחנו רואים את הפוסטר, וקשה להאמין שציירו אותו ופרסמו אותו במחנה ריכוז. וכאן היא כותבת על מפגש שהיה לה עם איש אס-אס, הגחליליות הוצגו כמה וכמה פעמים, באחת ההצגות נכנס לאולם איש האס-אס, צפה בהצגה והלך. למחרת נקראתי להתייצב בפניו. את האחראית על ההצגה אתמול? כן. את בחרת וביימת את ההצגה אתמול? את המחזה? כן. מדוע בחרת משהו כל כך צ'כי ולא משהו יהודי, כמו למשל על חנוכה? איך אתה יודע מה זה חנוכה? אני חייתי כמה שנים בפלסטינה ולמדתי באוניברסיטה בירושלים. וכך הגעת למסקנה שאת העם היהודי צריך להשמיד? בהחלט. עליי להודות שקיבלתי אומץ לדבר באופן כזה רק אחרי שהוא פנה אליי לא כמו לאסירה יהודייה, אלא כמו לגברת ובמאית תיאטרון. ועכשיו, מי היה אותו איש אס-אס? הוא היה אדולף אייכמן, שהיה מעורב פעילות בטרזין, היה בא לבקר ולבדוק מה קורה, וכותב על כך חן בלול בבלוג של הספרייה הלאומית, שאייכמן באמת ניסה להיכנס לארץ ב-1937, הוא הגיע באונייה לחיפה, הוא נכנס לארץ, אבל האנגלים מהר עלו על זה שהוא אזרח גרמני, וגרשו אותו. ככה שהוא קצת ניפח את הסיפור לכך שהוא למד באוניברסיטה, אבל הוא אכן ביקר בפלסטינה, ועל סמך הכמה ימים שהוא היה בארץ ישראל, הוא כתב דוח לממונים עליו, שהוא ראה את היהודים שהם לא יותר טובים מאשר בגולה, שהם מנצלים אחד השני ואין להם תקנה. בכל אופן, עכשיו, ב-1985, ובה, או נקרא לה כבר נבה, קיבלה מכתב מאבא מייזלס לאחר כנס של יוצאי טרזין בקיבוץ גבעת חיים. יכול להיות שבכנס התרדתי אותך בגלל הסיבה שאת בעקיפין הילדות שלי. כל ילדותי עד גיל 6 נמחקה מהזיכרון שלי בשל טראומת השואה. וכשהייתי הגחלילית שלך, אז בת 8, לאחר שנתיים של מצבי לחץ, פחד וכל מה שיהודי חווה בין השנים 1940 עד 42, זה הזיכרון הנעים שלי מהילדות. לרוץ שם על הבמה, לשיר האביב בו יבוא, זה עבור יותר ממה שאת יכולה לתאר לעצמך.
את יצרת שם בתנאים הקשים רגעים גדולים לילדים, ובוודאי בכל מיני פינות של נפשותיהם, את ממלא תפקיד משמעותי חיובי ביותר. וכאן זאת הייתה המשמעות של המשחק בתיאטרון עבור הילדים. אבל כאן יש לנו מתוך היומן בטרזין כבר מ-1944 על המציאות הקשה של העבודה שבבה הייתה צריכה לעשות. שאני מסבירה שכל הפעילות האומנותית והתרבותית נעשתה בערב אחרי יום עבודה פיזית קשה, וכך בבה כותבת. שוב סודרתי לעבודה בבית החולים, סודרתי לשמירת לילה. על הדרגשים שוכבים שלדים של נשים גוססות. במשך הלילה נפטרו 9 שנים. עבודתי הייתה להוריד אותן מהדרגש ולהוציאן החוצה. על דרגש אחד שוכבת גובעת זקנה אחת. היא צורחת, זורקת את עצמה מצד לצד, היא לא רוצה למות. בעיניי היא כבר מתה. אני עומדת על ידה, רק מחכה לרגע שכבר אוכל להוציאה. והיא לא נגמרת, גופה מתגונן. היא זורקת לצדדים את ידיה, רגליה, מקללת, צורחת. ואני מביטה ותופסת את עצמי, מתרכזת במחשבתי, את זה אבצע פעם על הבמה, אם יזדמן לי תפקיד כזה, לרשום בזיכרון את פרטי הפרטים, איך היא מנענת את הידיים, לא נחה לרגע. ואבא, גואלית שכמותך, במקום רחמים אנושיים את חושבת על תיאטרון, את לא בן אדם, את מגעילה אותי. כן, אני מגעילה את עצמי, אני שחקנית אמיתית. זו הייתה משמעות האומנות עבורה, רק המחשבה על התיאטרון מאפשרת לה להתעלות על המציאות הקשה. כאן מתוך ראיון לעיתון דבר עם נאוה, לקראת פרסומו של הספר חיים כאילו, יומנו של אגון רדליך מגטו טרזינשטט, 1942 עד 1944, הספר יצא ב-1984, וכאן אני רק אסביר שאגון רדליך היה ראש מחלקת הנוער בהנהלה היהודית בטרזין ואחראי על מוסדות החינוך. הוא ניהל יומן בטרזין ונספה באושוויץ. נאוה שען, או ובה, מילאה תפקיד חשוב בפרסומו של היומן. בעת ביקורה בצ'כוסלובקיה ב-1968, היא קראה בעיתון שהתגלה יומן מטרזין. היא הצליחה להשיג עותק מצולם של היומן מן המוזיאון היהודי בפראג, וכך היא סיפרה בריאיון לעיתון דבר. לכולם היה גונד המוכר כאיש מעשה ואיש ארגון מוכשר. אני הכרתי פן נוסף שלו. הייתה לו נטייה אומנותית, אבל לא היו לו אפשרויות לבטא אותה. הגעתי אליו רק מפני שהייתי שחקנית. במחנה עבדתי בניקיון ובבית החולים ובנגריה, והוא הזמין אותי לפגישה. הוא דיבר על כך שכשנעלה לפלסטינה, אהיה שחקנית בהבימה, ולשם כך היה מוכן לעזור לי והציע ללמד אותי עברית. בשיעורים למדתי אומנם עברית, אבל דיברנו הרבה על תיאטרון. במחנה הצגתי גם את קול אנוש של ז'אן קוקטו. גונדה ראה אותי מציגה, ואחרי זמן קצר הודיע לי שכתב בשבילי מחזה ליחיד בשם הצל הלבן. ועל פי אומנו של רדליך, הצל הלבן עסק ביהודיה מתבוללת, הנשלחת לגטו לאחר שבעלה הנוצרי נטש אותה, ושוקעת בזיכרונות על עברה, מנוכרת מן היהודים שבקרבם עליה לחיות. ההשוואה לחוויותיה של ובה עם הארוס שנטש אותה היא בלתי נמנעת. אולם, בשונה מגיבורת הצל הלבן, ובה בחרה שלא לשקוע בעברה, התחברה לשורשיה היהודיים ונקשרה לאנשים סביבה באמצעות עבודתה בתיאטרון. וכאן היא גם מספרת איך היא קראה את ההגדה בסדר פסח, בצ'כית כמובן, בפעם הראשונה בחייה היא חגגה את ליל הסדר יחד עם יהודים כמוה. ואפשר לומר שהיא באמת זכתה לצאת מעבדות לחירות. היא שרדה, הוריה ושתי אחיותיה נשלחו לאושוויץ, והיא נשארה עד השחרור. טוב, רק רגע.
אוקיי, בסדר. עכשיו אני אציין שאחת מאחיותיה, מריאנקה, שרדה. היא הצליחה לברוח מאושוויץ והגיעה בדרך חתחתים לפראג. שם היא התחבאה במרתף 6 חודשים עד השחרור. והוברט הרמן, היא יצרה איתו קשר, אותו הוברט הרמן שחיזר אחרי ובה וענד את הטלאי הצהוב, הוא הביא לה אוכל והציל את חייה. והוברט הוכר על ידי יד ושם כחסיד אומות העולם, ויש על שמו עץ ביד ושם. ובבה משתחררת מתרזין, והדבר הראשון שהיא רוצה זה לשחק, ובהתחלה היא פשוט חוזרת לשחק בתיאטרון על הבמה בצ'כוסלובקיה. וכאן למשל זה פוסטר, הצגה של אווז הפרא של איבסן בעיר יהלווה, מינואר 1948, וכאן הנה שמה של ולסטה, שונובה, היא משחקת את תפקיד גינה אקדלובה. והנה היא פה, כאן היא יושבת ומחזיקה את ידו של השחקן שעומד. כן, התיאטרון היה הדבר הכי חשוב לה, אבל היא גם עבדה כמנהלת תיאטרון לילדים, אבל היא נתקלת ביחס עוין על כך שהיא שרדה, והיא מתארת, יש פה איזה בעיה, היא מתארת, שהיא רציתי להודיע לקרובים ולחברים ששרדתי, שאני פה. ומטלפון ציבורי קרוב לגשר שעל הנהר ולטבה בפראג, טלפנתי לידידי בדה, אחד מידידיה הצ'כים הלא יהודיים. אני פה, בפראג, חזרתי. אם כך, בוודאי היית זונה של הגרמנים, אחרת לא היית נשארת בחיים. זו הייתה תגובתו. חשבתי אולי לקפוץ לנהר ולא לחזור לחיים, אבל לא קפצתי. וכאן היא נוכחת שהשוני בינה לבין הצ'כים הגויים נשאר, גם כשהיא שוחררה מתרזין, והיא מחליטה לעלות לארץ ישראל. וכאן אני כותבת, נולדתי בתוך עם של בהירי שיער, בעצמי אני בהירת שיער. השתוקקתי להכיר את תרבותו של העם הזה, את אומנותו, קלטתי, למדתי, התחלתי ליצור ולהעניק לאחרים, הייתי חוליה בלתי נפרדת מסביבתי ומתקופתי. עד שבא היום שנאמר לי ששערי שחור. חונכתי, אוקיי. התחלתי לחפש את מוצאי היהודי. קשה להשלים עם ההרגשה ש-20 שנה חייתי בטעות. שבמקום שבו אני מכירה כל אבן, כל שביל וכל מילה, אין לי מקום. המקום שעליי ללכת אליו, ארץ ישראל, שם רק אפלה, שם איני רואה דבר ואיני שומע דבר. אני משתייכת לעם היהודי שעוד אותיו איני יודעת כמעט דבר. אבל היא, דרך הקשרים שהיו לה עם התנועה הציונית עוד לפני המשלוח לתרזין, וגם דרך הקשר עם ניצולי תרזין, היא יצרה קשר, היא הצליחה לעלות לארץ ישראל באופן לא לגלי, עוד לפני שהבריטים עזבו, והיא עלתה במטוס מטען ש... כבר הביא רובים צ'כיים לפלמח או למדינה שבדרך. והיא הגיעה. Okay. וכמובן שהגיעה, הדבר הראשון היה לשנות את השם ולסטה שונובה לנווה שען, והיא הצטרפה לקיבוץ נאות מרדכי, שהוקם על ידי עולים מצ'כיה. וכאן, כשהיא עולה לארץ, היא בת 29, שנה אחרי זה היא נכנסת להיריון מתוך איזה קשר, איזה רומן קצר שהסתיים, והיא מחליטה לשמור על התינוק. והיא כותבת ביומן שלה, היא כותבת לאימא שלה שנספתה בשואה, אבל היא מרגישה צורך לפנות אליה. אימא, יהיה לי ילד, את תיארת לעצמך חיים אחרים בשבילי,
אבל אני מאושרת. אמא, אני מחזיקה את תמונתך שמריאנקה שלחה לי. אמא, אני מדברת איתך. אמא, אני מאמינה שאת תתני לי כוח לכל, להתגבר על הכל בכוחות עצמי. למען ילד, הכל כדאי. נכון, אמא? אני ממלאת שליחות, אני בארץ, בארץ, ויהיה לי ילד, אני מלאת אושר. ובאמת, באותה תקופה, וגם בוודאי בקיבוצים, הם לא נשואה, לא היה דבר יוצא דופן, במיוחד שהתינוק היה יכול לקבל טיפול בבית הילדים, והאימהות יכלו להמשיך לעבוד. אבל היא רוצה לשחק בכל זאת, והיא מתקבלת לתיאטרון הבימה. אבל, אוקיי, לפני שהיא מתחילה לשחק בתיאטרון הבימה, היא צריכה, קודם כל, נאות מרדכי נמצא בגליל, ותיאטרון הבימה בתל אביב, היא צריכה לעבור לאזור תל אביב, אז היא חושבת לחפש קיבוץ שיסכים לקבל אותה כשחקנית, יחד עם הבת התינוקת שלה, שהיא קוראת לה אורה. דרך אגב, היא מתבדלת לדבר אל אורה רק בעברית. כן. וכאן היא מתארת את הקשיים שהיו לה למצוא מקום במעון לאורה הקטנה. אוקיי, היא מתארת לעצמי, אוקיי, שרשמתי את אורה במעון תינוקות עירוני, ולעצמי מצאתי מגורים בבית החלוצות. בית החלוצות זה היה בית הערכה או מלון קטן לנשים עובדות בתל אביב. אבל כשהיא מגיעה לאותו מעון, במקום לקחת ממנה את הבת, שלחו אותי למנהלת, וזו התחילה להטיף לי מוסר. אני דואגת לטובת הילדה ולא לפנטזיות שלך. טובת הילדה היא בקיבוץ. שם יכולת להישאר ולשם את יכולה לחזור. אבל יש לי חוזה עם התיאטרון, עם הבימה. את לא מבינה שהילדה יותר חשובה מאשר שאת תעמדי על הבמה ותגידי כמה משפטים? אבל אני שחקנית, אני אשחק תפקידים, והובטח לי תפקיד חשוב במחזה. נו, נראה אותך. בינתיים אני לא מקבלת את ביתך למעון. ואז מה לעשות? אבל היא לא מבית האשתונות. היא זוכרת שהיא פעם פגשה את יצחק בן אהרון, המזכיר של התנועה הקיבוצית, ודיברה איתו, והיא סיפרה לו שבצ'כיה הייתי שחקנית, ובן אהרון אמר לה, כשתעלי על הבמה הישראלית, אל תשכחי להזמין אותי. אז היא הלכה לבית הוועד הפועל, חיפשה את יצחק בן אהרון, ואמרה לו, הנה, אתה רואה, אני יכולה להיות שחקנית, יש לי חוזה עם הבימה, אבל פה במעון הזה לא רוצים לקבל את התינוקת שלי. וכמובן, יצחק בן אהרון הפעיל את הקשרים, וקיבלו את הבת שלה למעון. ובהמשך היא גם התקבלה לקיבוץ גבעת ברנר, כחברה עם הבת שלה. וכאן אנחנו רואים אותה במחזה עם הקוראז' של ברכט, עם חנה רובינה בתפקיד הראשי, והיא משחקת את הבת האילמת. למה בת אילמת? משום שהיא לא יודעת לדבר עברית עדיין, אז נותנים לה לשחק תפקיד של אילמת. וכן, התחזית, כן, והתחזית של אותו אגון רדליך, שנספה באושוויץ, התקיימה, והיא הופכת להיות שחקנית בהבימה. והיא ממשיכה לאט לאט, היא לומדת עברית, היא משחקת כבר את גונריל במלך ליר של שייקספיר, ומתעקשת גם לדבר על הבת שלה רק בעברית. אבל ב-1956 קורה משהו, היא מקבלת מכתב פיטורים מהבימה, והתירוץ הוא שיש לה מבטא צ'כי קשה, כבד מדי שקשה להבין אותה. טוב, האירוניה היא שהשחקנים בהבימה, כולם מדברים עם מבטא רוסי כבד, אבל מבטא רוסי זה משהו שאפשר לקבל אותו, כי כולם באו מרוסיה. היא יוצאת דופן כי היא באה מצ'כוסלובקיה, ויש לה מבטא צ'כי, וכביכול קשה להבין אותו. אבל היא מתארת ככה, את
הסיבה לפיטורים שלה. זה היה בינואר 1956. הייתי שחקנית צעירה, אישה יפה ולא נשואה. באותו גיל שגברים מרבים להתעניין בה, ולא באופן אפלטוני. יום אחד קיבלתי הזמנה לארוחה בביתו של אחד השחקנים הבכירים של הבימה, שהיה גם חבר ההנהלה. נעניתי להזמנה בהרגשה כי זה לא יכול להזיק, הרי הוא הזקן, הוא היה זקן בעיניה, דבר שמח את ליבו. אבל כשהגעתי לא היה מקום לטעות, שולחן ארוך, יין, כוסות וספה במרחק מה. שיחה מתוחכמת על פרויקט מסוים, מחזה מיוחד בהשתתפותי, לא יכלה להסתיר את המטרה האמיתית של הזמנתי. אבל לפני שהחלה שמלתי להתכמת, הודיע לי מארחי במבוכה, אני רואה שזה לא ילך. קמתי מהספה ורציתי לומר משהו מתאים, אך מכיוון שמעולם לא הייתי בסיטואציה כזו, לא מצאתי משפט מתאים בעברית הדלה שלי, אמרתי רק, תודה רבה על ההזמנה במבטא צ'כי כזה, שמארחי בוודאי מצא אותו בלתי נסבל. אחרי יומיים קיבלתי מכתב פיטורין, באמצע העונה שאני משתתפת באחד התפקידים המרכזיים בהצגה. ואכן, איזה גבר מוכן לפגוש יום יום עדות חיה לכישלונו, ועוד להופיע איתה על הבמה? הפיטורין היו אכן רק בגלל המבטא הצ'כי שלי. וכאן זה מדהים איך נאווה כבר חוותה הטרדה מינית הרבה לפני עידן המיטו, וכבר היא צריכה להתמודד עם דבר כזה, ופה אין עליה מלפנות, אין תנועת נשים, והיא עוזבת, נאלצת לעזוב את, ככה את הבימה, ומה שקורה גם בגבעת ברנר, בגלל שפיטרו אותה מהבימה, אומרים לה, טוב, את יכולה להישאר בקיבוץ ולעבוד בכל מיני עבודות מזדמנות, אבל את לא יכולה כמובן להיות שחקנית, והיא לוקחת את הבת ועוברת לגור בתל אביב, והיא מקימה תיאטרון יחיד, תיאטרון לאישה אחת, היא נוסעת ברחבי הארץ ומציגה בתיאטרון הזה, ומציגה בהצגות, וככה היא מקיימת את עצמה ואת הבת שלה. אני בעצם, סליחה, אני צריכה לתקן, היא השאירה את הבת, כן, הבת, היא כבר, הבת כבר בת שבע, היא השאירה את הבת בקיבוץ כילדת חוץ, כי פשוט ככה היא יכלה להמשיך ולשחק, והייתה כמובן באה אליה הרבה מאוד, לבקר אותה, וכמובן, הילדה קצת סבלה מזה כמובן, כן, היא גם מפיקה מופעים, למשל בקיבוץ חולתה, יובל החמישים של הקיבוץ, ובמושבה יסוד המעלה, היא מפיקה הצגות עם התושבים המקומיים כשחקנים חובבים, ואז היא מתגוררת באותם המקומות, ומביאה איתה את ביתה אורה. היא רוצה לגור במקומות כאלה, להתארות בחיים בארץ, וככה היא כותבת על מחזה שהיא ביימה ביסוד המעלה. Okay. שלחו לי טקסט אשר הזמינו במיוחד אצל הסופר יהושע בר יוסף, תושב צפת, אשר מכיר היטב את תולדות יסוד המעלה ואת תושביה. אני קוראת את הטקסט ואני נכבשת. זה נהדר, מקורי, חלום לעשות דבר כזה. אבל מה לי וליסוד המעלה? אינני יודע דבר על ההיסטוריה שלהם, ולא על העלייה הראשונה. על אותם יהודים אמיתיים שכה השתוקקתי להכיר. וטרם הכרתי. איך אוכל לביים מחזה על משהו שאין לי מושג עליו? אבל בסופו של דבר, הרי זה מה שחיפשתי כל השנים. אני חיה בישראל, חייתי בקיבוץ, עכשיו בתל אביב, כמו באירופה, עם השוני היחיד, השפה העברית. פה ניתנת לי הזדמנות לגלות את השורשים, לא מהספרים, אלא מהמציאות. ובאמת היא הייתה שם כמה חודשים והתחברה אל התושבים. עכשיו אני אציין שנאווה הייתה גם בין מקימי התיאטרון זווית, ולאחר מכן בין מקימי תיאטרון חיפה. היא עוברת לגור בחיפה עם ביתה אורה. עכשיו יש לה כבר את הדירה שלה בחיפה, והבת כבר מספיק גדולה להיות עם לגור איתה.
וכאן זה מתוך ההצגת תעלולי נישואין עם גדעון זינגר בתיאטרון חיפה בשנות ה-60. המחזה הזה מבוסס על סחות בדיחותה בקידושין של יהודה סומו, שהוא המחזה העברי הראשון מהמאה ה-16 באיטליה, ויש פה סגירת מעגל מעניינת, שהנה אותה נווה שלמדה עברית בסתר, שאבא שלה לא יתפוס אותה, שאבא שלה נתן לה סתירה בגלל שהיא לומדת עברית, עכשיו משחקת במחזה העברי הראשון. אוקיי, כן, ב-1968 זה אביב פראג, ההזדמנות לנסוע לצ'כוסלובקיה בפעם הראשונה לאחר 20 שנה, נווה נוסעת לצ'כוסלובקיה, נפגשת עם אחותה מריאנקה, וגם עם אותו הוברט הרמן, שהוא בינתיים הספיק להתחתן ולהתגרש, והוא פנוי, והם מחדשים את הרומן שלהם, אבל אז פולשת ברית המועצות לצ'כוסלובקיה, ונווה נאלצת לעזוב, לחזור לארץ, ואז היא והוברט הרמן מתכתבים 8 שנים עד שהוא מצליח לצאת מצ'כוסלובקיה ולהצטרף אליה בישראל. היא נישאת בנישואים אזרחיים עם הוברט הרמן ב-1976, היא בת 57, הוא גם מתקרב ל-60, אבל הם מאושרים. בעודה מחכה להוברט בראשית שנות ה-70, היא קיבלה הצעה להופיע בתיאטרון הגרמני הממלכתי במינכן בהצגה לקובנה, ומשמעות הדבר להופיע בגרמניה לפני קהל גרמני, והיא מקבלת את ההזמנה הזאת, היא יודעת גרמנית, והיא מתארת מה היה עבורה להופיע שם את הצגת הבכורה. עמדתי מאחורי הקלעים, רועדת כולי מהתרגשות ופחד, לפני אולם מקושט כולו בזהב, עם תאים של אצולה ו1,000 צופים. זווה, את מופיעה בפני גרמנים. לפני 30 שנה דרכו עלייך, הרגו את משפחתך, את בני עמך. עכשיו את באה מישראל. תראי להם, זווה, קדימה. את כל יכולתי, את כל נפשי, השקעתי בתפקיד הזה. וזה הייתה ההופעה בגרמניה, הייתה אפשרה לה איזה חיבור למה שהיא עברה בשואה, ולאחר מכן היא מוצאת, היא מוצאת ספר בשם רקוויאם בגטו, שנכתב על ידי יאן בור, ששרד את טרזין, ובור תיאר את הפקת הרקוויאם של ורדי שנערכה בטרזין. זה לא יאומן שהם הצליחו להפיק קונצרט שלם עם כלי נגינה ומקהלה. וכאן זה פוסטר של הרקוויאם מ-1943, זה המנצח היה רפאל שכטר שנספה באושוויץ, ומה שהיא מתארת זה איך שהם היו עושים חזרות, זאת אומרת היא לא השתתפה, אבל היא יודעת שעשו, כמו בתיאטרון, היו עושים חזרות, ואז אחד השחקנים או הנגנים נשלח בטרנספורט וצריך להחליף אותו, וכל הזמן חיים בפחד, בחשש הזה שמישהו ישלח. וכאן זה מתוך הספר שתרגמה רות בונדי, וזה מה שרפאל שכטר אמר, שהוא בחזרות לקונצרט, אסור לבצע פה רקוויאם קתולי שלא יוסיף כוח לאיש, כידוע הרקוויאם הזה הוא קתולי. זה יהיה רקוויאם שונה, רקוויאם שיש בו אמונה קנאית בצדק היסטורי כאן, בעולם הזה,
רק רקביהם כזה אפשר לשיר במחנה. הקטע ליברמה, שחררני, וקטעים אחרים קיבלו לפתע משמעויות אקטואליות ייחודיות בין חומות המבצר ששימש מחנה ריכוז. הם משתמשים גם הנגנים והזמרים והמנצח, וגם הצופים, בשבילם הרקביים זה אמירה חזקה נגד מה שקורה להם על התגברות הרוח, על מצבם, על המשלוחים הנוראים להשמדה. עכשיו אני רק אציין שיוסף בור, אותו שכתב את הספר, את הנובלה, היה מנהל עבודה של הקבוצה סבלים בתחנת הרכבת בטרזין, והבריח את כלי הנגינה עבור הנגנים, עבור הקונצרט, לתוך הגטו למען ביצוע הרקביים. הוא כתב נובלה, ונבה שען איבדה אותה להצגת יחיד. וכאן, הנה, זאת הופעה מתוך הצגת היחיד, רקביים בטרזינשטאט, 1980. אני אציין שעכשיו, ממש כיום, יש תערוכה בבית טרזין, בקיבוץ גבעת חיים, שבו יש קטע מתוך המופע של הצגת היחיד הזה עם נבה שען. וכאן, לראשונה מאז השחרור מטרזין, נבה מנסה לבטא את חוויותיה ממחנה הריכוז ולהעבירן לקהל הישראלי, לאלה שאינם ניצולי שואה כמוה. והיא מקבלת, היא מופיעה בכל רחבי הארץ, והיא מקבלת מכתבים מצופים על הרושם הגדול שההצגה עשתה עליהם, ואני אקרא מכתב שהיא קיבלה מתלמידת תיכון שצפתה ברקביים בטרזינשטאט. להבדיל מימי שואה אחרים, בהם נכחתי בתקסים ובהרצאות למיניהם, לא ניסו לטלטלנו תחת רושם הזוועה, ולא הלעיתונו בסיפורי אימה, שמספרם כמספר הניצולים ששרדו על מנת לספר. מול כל אלו, היית דווקא את שהצלח להעביר אליי דקויות ותחושות של הערצה והשתאות חליפות, נוכח הגבורה שגילו אנשי הגטו, על מנת להמשיך ולקיים את המוזיקה בתוך התופת, בתוך הזוועה. קטעי המוזיקה אשר התקשרו באופן כמעט מפחיד אל קורות הסבל של עמנו העבירו בצמרמורת. וגם רגש אנושי ואהבה. לא נותר לי אלא להודות לך. אוקיי? וכאן אני אסיים ו... אוקיי, אני אסיים ו... תודה רבה שהקשבתם לי. ואני אשמח לענות על שאלות או לשמוע הערות מכל מי שרוצה. אני רוצה להגיד שזאת בבורותי פעם ראשונה ששמעתי את השם של השחקנית הזאת או משהו על הסיפור שלה, וזה עוד סיפור ייחודי ועוד פן של דברים לא מוכרים, אז תודה. בבקשה, כן. אני אציין שנבה סמל ארגנה שבוגרי בית הספר למשחק בית צבי יקבלו עותק של הספר להיות שחקנית. אני מקווה שזה ממשיך אחרי שנבה סמל נפטרה, אבל הם יודעים עליה, הם קיבלו או מקבלים את הספר הזה. וכן, אני גם אציין שאני נשארתי בנבה שען, אני פגשתי אותה פעם אחת ב-1997, כשהתחלתי לתרגם את הספר, והיא נפטרה ב-2001, אבל אני נשארתי בקשר עם הבת שלה, ולבת יש 4 ילדים וכמה נכדים, ויש את אפילו נין, ככה שהחיים המשיכו, ונבה ניצחה.
נצחק כשחקנית. היא המשיכה לשחק עד שנות ה-80. אני חושבת שהתפקיד האחרון היא שיחקה בהקאמרי ב-1982, בהצגה לפי הספר של עמוס עוז, מקום אחר. שיחקה שמה קיבוצניקית, ומקום אחר זה מעניין, זה גם על נערה בת קיבוץ ששוקלת, שאימא שלה ירדה לגרמניה, והיא שוקלת לעזוב ולהצטרף אל האימא, אבל בסוף היא נשארת בארץ, וזה גם התאים לנערה לשחק במחזה הזה. כן, זה די מעניין, די מדהים ההחלטה שלה באמת להתחבר לעם היהודי ולהגיע לארץ ישראל ולהצליח ללמוד עברית ולשחק בעברית, זה היה הישג עצום. כן, כן, היא שיחקה הרבה תפקידים גם בתיאטרון חיפה ואחר כך בתיאטרון באר שבע, כל מיני מסגרות. כן, והוברט הרמן עבד כיערן ביערות הכרמל כי הוא לא הצליח ללמוד עברית, אבל כן, הם חיו כ-20 שנה ביחד. כן. כן, אין שאלות, הערות, משהו, אני מצטערת שם. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. בבקשה. גם סיפור מאוד חזק ומעניין, וגם עברת את זה בצורה מאוד מאוד מעניינת. לא היה לי שום מושג, כל הכבוד, באמת. כן, כן. אמרתי משהו... היה ממש מלא התרגשות מצידי לשמוע את הסיפור, אז תודה רבה לך. בבקשה, כן, כן. וכפי שאמרתי, אני תרגמתי את הסיפור לאנגלית, אז הוא זמין באמזון, פשוט to be an actress, פשוט מאוד להיות שחקנית, זה to be an actress, ואפשר להשיג אותו באמזון, גם באופן ספר מקוון. כן. How do you spell her name in English? NAVASHEAN, פשוט, נאוה שעם. היא an actress? כן, את יודעת, אני אכתוב את זה פה, בעצם, אני אכתוב את זה פה, הנה, כן. כן, נאוה שען, פשוט מאוד. כן. כן. דרך אגב, זהו, אני לפני, במאי אני הייתי בביקור בפראג בפעם הראשונה, וגם ביקרתי בטרזין, וזו חוויה קשה, קשה להבין בעצם, שזה נראה כמו עיירה, אבל זה היה מחנה ריכוז. כן. מאוד והיה מרגש, כן, ושם יש כמובן מוזיאון שרואים את כל הפעילות האומנותית והתיאטרלית שהייתה מדהימה, כי באמת הגיעו לשם הרבה אומנים והיה שם עושר תרבותי מדהים. כן. ספרי אולי קצת איך הגעתי אליה בכלל. זה באמת, כי אני תרגמתי זיכרונות שואה, ומישהו שראה את זה, מישהי שגרה בארצות הברית, אמרה, שורדת תרזין, היא אמרה, כן, אולי תתרגמי את הספר הזה של שורדת תרזין, גם כן, כמו שתרגם זיכרונות שואה אחרים, וככה, אז אני יצרתי קשר באמת עם נאוה שען, ונפגשתי איתה כדי לי חשוב להבין את הסופרת גם, את המחברת, וקראתי, וכל כך התרשמתי מהספר הזה, אבל לקח לי הרבה זמן, קודם כל אני מימנתי את זה בעצמי, אני לא קיבלתי, אני מימנתי את הפרסום של התרגום בעצמי, ופשוט כל כך התרגשתי, כל כך התרשמתי ניסיתי למצוא מימון, ואחרי שראיתי שזה לא הולך, אני פשוט אמרתי שאני אעשה את זה בעצמי, רק שזה לקח לי כמה שנים טובות, עד שפרסם, זה יצא להרוק ב-2010, זאת אומרת, כבר 9 שנים אחרי שנאוה שען נפטרה לצערי, אבל היא ידעה שאני עובדת על זה, וכן, ואני, מאז אני אוהבת לדבר עליה, כן, גם בעברית, גם באנגלית, ולמשל ביום השואה האחרון אני דיברתי לפני בני נוער בבאר שבע,
הם מאוד התלהבו גם, התרשמו מהסיפור, כן. יופי. טוב. זהו. אני יכולה... מה עם הבת והילדים? איפה הם נמצאים? זהו, עכשיו מה שקרה, דבר מעניין, שהבת התחתנה דווקא באמת עם בחור אמריקאי שעלה לארץ, ושניהם חזרו יחד בתשובה, והיום הם גרים בטלסטון, בקריית יערים. וואו. כן, אז זה האירוניה ש... האירוניה, כן. הסבא והסבתא התכחשו לגמרי ליהדותם, והנכדה, אם אני חזרה בתשובה, אבל את אומרת, הילדים שלה שרתו בצבא, אני יודעת, זאת אומרת, הם בכל זאת מאוד מחוברים לארץ, מאוד ציונים כולם, ואני יודעת שבעלה רצה לחזור לארצות הברית, והיא סרבה, היא אמרה, אנחנו נשארים בארץ, ככה שהיא מאוד, הבת היא מאוד ציונית, כן, כן. ואחותה, מה עלה בגורל אחותה? יש לה גם ילדים? כן, אז ככה. אז זהו, האחות שהתחתנה עם גוי ונתקע קשר עם המשפחה, לא ידוע מה קרה לה, לא רצו להיות איתה בקשר, והיא עצמה לא ניסתה ליצור קשר, אחר כך ההורים ואחות אחת נספו באושוויץ, ואותה אחות ששרדה, היא לא התחברה ליהדות, היא התחתנה עם גוי, והילדים גדלו כצ'כים, ו... היא כבר נפטרה, ואני יודעת שיש לה נכד, שגם הוא מזדהק את צ'כי, אבל יש לו קשר עם הקרובים שלו בארץ, זאת אומרת, הם יצרו קשר, כן, הוא לא, לא מחובר ליהדות שלו או לישראל, אבל ככה, ככה זה מעניין, שהנה שתי אחיות נתקלות באותה מציאות, ואחת... מתחברת ליהדות, ואחת אומרת מה שהיה בשואה היה, ממשיכים הלאה, כן, רואים את זה רק איזה אפיזודה, וזה עצוב מאוד כמובן, כן. כן, אבל באמת נאוה שען הייתה בקשר עם אותה אחות היחידה, מריאנקה, כמובן, הם היו בקשר, עד שמריאנקה נפטרה, כן. וואו. מיכל, חוץ מדרכך, יש איזה דרך שאנשים ידעו על נאוה שען? כן, האמת היא, הבת שלה, הנכדה שלה, שקוראים לה תהילה, תהילה פרידמן, התחילה איזה מיזם שנקרא הכיסא הריק, שבו תורמים, בכל פסח, לקראת כל פסח, תורמים, עושים, היא עושה, אוספת תרומות לממן סדר פסח למשפחות שקולות, וזה לזכר סבתה נאוה. אז יש את הפרויקט הזה שנקרא, של ידידי נאוה, הפרויקט, הכיסא הריק. אז כן, ואני חושבת שאפשר למצוא גם ביוטיוב איזה ראיון איתה, שהיא תהילה פרידמן, שהיא מדברת על הכיסא הריק ועל סבתה נאוה, שהייתה אישה חזקה כל כך ומקור השראה גם לבת וגם לנכדות, כן. וואו, וואו. כן, אבל אפשר לראות את אותו קטע מרקוויאם בטרזינשטט בבית... במוזיאון של בית תרזין, ואני ממליצה באמת לבקר במוזיאון הזה, הוא מוזיאון מאוד יפה, שבאמת אפשר ללמוד ממנו הרבה על התרבות והאומנות בית תרזין, כן. אני חושבת גם שכל העניין הזה שבעצם המשחק החזיק אותה בחיים. נכון. ואני חושבת שעכשיו אנחנו יכולים לראות הרבה מקרים של שחקנים ואמנים שעוברים את התשעים ומגיעים בצלילות לגיל מתקדם. כן, כן. זה פשוט נס. כן. כן.
כן. האמת היא שגם, עכשיו אני נזכרת, בפרויקט של שפילברג על העדויות מהשואה, אז יש את העדות שלה גם כן, אני חושב, כן, אני זוכרת, כן, כן. אז זהו, היא מדברת שם גם, כן. אולי זה חשוב להראות איכשהו ללמד על החיים שלה, נגיד לתיכוניסטים, שהם לפני החיים, להראות את החשיבות של התמדה, של לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל ההתלהבות מעל כל המשוער כדי להשיג מטרה. כן, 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 וכפי שאמרתי, אני בזיכרון בסלון האחרון, באמת דיברתי לפני בני תלמידי תיכון בבאר שבע, ובאמת זו הייתה חוויה שונה, כי הם רואים את הדברים אחרת, ובאמת, וגם התלהבו מזה, כן, הסיפור שלה, כן. כן, אני שמחה לדבר עליה בעברית או באנגלית, מה שלא יהיה. כן, אז יופי, טוב, אני חושבת ש... אני צריכה גם לעשות איזו הפסקה קצת לפני. אז תודה רבה לכם שבאמת הקשבתם לי. כל הכבוד, מאוד נהניתי. כן. תודה רבה לך. בסדר, אז להתראות במושב הבא. סליחה. כן, כן. עכשיו אני נזכרתי שיכול להיות שיש לי תמונה של הבחורה פרם אצלי בבית. אני אחפש אותו, אם אני אמצא אותו, אני, אולי דרך דיין אני אוכל להודיע לך. בסדר, לדיין יש את המייל שלי, בסדר, בסדר, אוקיי, טוב, תודה. תודה רבה. אולי, בסדר, תודה, שלום.